יעלה, הוא יעלה. מה? מי נתקע? מי נתקע? הקובבה נתקע. בואי מפה. חכה, תעשה לזום על הפנים. בואי, תסתכלי לפה. בואי, אמה, בואי. בואי. הבחור החמוד יראה לך איך לעבור. תבוא מול הפנים שלו. מעלה גרה. טמבל. מי גם המפגר? לא, אתה לגמר. בואו. תעברי כבר! איזה נמר! באמא שלי! נמר! איך הייתה החוויה קשה? לא